שלום לכולם, כאן... הכל בורח, אני מקשיב, מסתכל, זז לאט, לא מתבלבל, בודק חוקר צורות חיים, עולם אדיר, צבעים, בואו הצטרפו אליי, נלמד הרבה, יהיה כדאי, בואו הצטרפו אליי, נלמד הרבה, יהיה כדאי. שלום לכם צופים וגם צופות. האם אתם כבר מנחשים איפה אני נמצא? הרעש שאתם שומעים הוא רעש של גלים. גלים שבאים מהים. אני נמצא על חוף הים, המקום בו החול והמים נפגשים. הנה סרטן. הסרטן חי ליד הים. הוא מכיר את האזור מצוין. בואו נשאל אותו כמה שאלות. צדפה? פנינה? אני לא מבין. אתה חייב להסביר לי. עכשיו לכל אלה שלא יודעים זה בעצם נוזף או כועס או לא מסכים בצורה מלגלגת על נושאים מסוימים. יאללה ביי ביי ביי. תראו אילו עקבות נשארים כשהולכים על חול. רגע, חכה לי. אימא'לה. תסלח לי, אבל אתה דרכת עליי. אוי, אני מצטער. מי את? אני צדפה. צדפה? הוא לא כאן, אני חייבת לסגור. שלום. אבל למה? השמש מחממת אותי. אני עלולה להתייבש. טוב, תמסור דש. רגע, אולי אני יכול לראות רק את הפנינה שלך? כן. הנה היא. וואו, איזה יופי. להתראות. להתראות, צדפה. רגע, אל תסגרי. להתראות, חברים, בפעם הבאה. מר שבלול כאן מדווח. אני יכול להצטרף אלייך לכוורת? כן, אבל אתה צריך להזדרז. קדימה, שבלול. קדימה, אתה מאוד איטי. אני מאוד משתדל. אריך. ובכן, מדובר בילדה קטנה וחביבה שבאה לקפוץ בשלולית. אני אנסה לדבר איתה.